הנושא של מינונים מורכבים, גם כנושא שאנחנו מדברים עליו כל הזמן, ואנחנו בוחנים, עוד לא הגענו איך אומרים, לפרוטוקול המושלם מבחינת איך לגדל שתילים מורכבים בהדליה למכות השנים. עדיין הנושא הזה הוא קצת מג'עג'ע בקטע הזה. בכל אופן, אין תוצאות של שנה שעברה, שיש יתרון לשתיל המורכב לעומת הביקורת. זה מהשנה, לא גמרנו לסכם את זה, שגם פה יש את הנושא של יתרון לשתיל המורכב לעומת שתילים רגילים לשתילה של דצמבר. אבל אחד הדברים שאנחנו... מה העיבול הכללי של המורכב? זה לחלקה, אני מניח שבסביבות 12-13 טון לדונם. בכל אופן, שימו לב לקו הכחול הזה, שזה אחת התקנות שיש פה והתנהגה פה די יפה, אבל בניסיונות שאנחנו עשינו במקום אחר, אותה קנה, למעשה, בזה הוא התמוטטה לנו. זאת אומרת, שאנחנו עוד לא סגורים לגמרי בנושא של המילונים המורכבים המודלים, כיוון אנחנו רואים, בהחלט אנחנו רואים מצב שיש לזה יתרון, יש לזה יתרון כמובן בעומד מלא ולא בעומד של 2 למטר, כמו שאנחנו עושים בשטח פתוח, אבל עדיין כל הנושא של הקנות, כל הנושא של האגרוטכניקה עדיין לא סגור באופן סופי, אבל זה הכיוון. עכשיו קצת חסרונות בנושא של המורכבים. אחד הבעיות זה הנושא של הווירוס שנקרא גלוסרום, מה שאתם מכירים, וירוס העצמה. שימו לב לשטח הזה, במקרה זה אורגני, ובא לכם תיישב פה, חטף את הווירוס של הקלוסטרום. התוצאה הייתה שהקלוסטרום, כשהוא פוגע בשתיל מורכב, הצמח מתמוטט. זה בניגוד לדוגמה בצמח רגיל. בצמח רגיל חוטף קלוסטרום, איך אומרים, הוא דורך לאט לאט לאט, אבל במורכב, באיזשהו שלב הוא מתמוטט. ולמה זה כל כך חשוב? שימו לב, עשינו שנה שעברה, שרתה, זן חזק, מורכב לעומת רגיל, שתילת אוקטובר לפי דעתי, תחילת אוקטובר היה מאוד באיחור. כתוצאה מזה, התוצאה הייתה שהשדה נראה בסיכומו של דבר ככה, הרגיל כמובן הלך מזמן כבר, המורכב החזיק מעמד מאוד יפה, אבל שתילה מאוחרת, הרבה קנימות אש, ובסיכומו של דבר כל השדה הזה התמוטט. רק בגלל הנושא של קנימות אש ולא בגלל הנושא של מחלות קרקע. וזה מביא אותנו למחשבה, לפחות בנאות הכיכר ואין תמר, אם אנחנו לא נפתור את הבעיה של הקנימות אש ומתמודדים עם זה, אנחנו רחוק לא נגיע כנראה במילונים באזור הזה, לא משנה אם זה מורכב או רגיל, כמובן המורכב הרבה יותר רגיש לנושא של ההתמוטטות הזאת. אחד הדברים שאנחנו חושבים עליהם, עוד הפעם, אני חוזר עוד הפעם מה שראיתם פה באוגוסט בעין יעב, זה שימוש בפלסטיק בולע UV, ואני לא יודע למה משום מה לפלסטיק בולע UV יצא שם רע מבחינת חנתות, אבל זה עשינו לפני שנתיים בנאות עתיקר, וסך הכל תחת בולע UV שסגור ב-50 אש ואין חדירה של קנימות אש, בסך הכל קיבלנו חנתה מאוד יפה עם פעילות של דבורים.